כמו שמלך מחמלכים הקדוש ברוך שהוא שם ואחור מלדה בין עמדת הבניים והחסד. מי שבירך על אבותינו הקדושים ותורים, אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף דוד ושלמה, אליהו הנביא ואלישע הנביא וכל הקהילות הקדושות והטהורות, יברך את כל בעלי הברכה השנתית, להפצה את המעיינות, את כל ארוחות ימים, שנים טובות, נעימות, בסוף השמחות, בשפע וברכה. אני רוצה גם לצרף ברכה עכשיו בעת רצון, כל אלו שזכו ויזכו בשבועיים הקרובים, להירתם לעזרת אדוני בגיבורים, ויאמרו מי אל אדוני אליי, והצטרפו אלינו יחד, לבנות את בית השם, את בית המדרש הגדול, שאבא האהוב שלנו, רבי יורם, חלם עליו הרבה שנים, השתוקק אליו, 1,000 מקומות של בית מדרש, 1,000 מקומות של קדושה, 1,000 מקומות של השראת שכינה. בזכות זה יזכו שכל בניהם ובני בניהם יחקוקים בעולה של תורה תדיר, תוך בריאות ושמחה ונחת ושלווה. וכן ירצון ונאמר, אמן. אבא להתאר מסעין אותו, אומר אבא הוא בספר התניא הקדוש בבצור ירום, מי שעוקב איתי, אני בחוברת מ"ז, עמוד 20, שיעור תשמ"א. ולעתיד, הוא אומר, לעתיד לבוא יתקיים בנו הייעוד שאמר הנביא ירמיהו בנבואה מהשם, ולא ילמדו איש את רעהו, איש את אחיו, לאמור דברות אדוני, כי כל ימים ידעו אותי מקטנם, ועד גדולם נאום אדוני. לעתיד לבוא לא יהיה צורך בשיעורים, כולם יהיו גאונים בש"ס ופוסקים, בתניא, בצחיים, בצרות. בכל מיני ספר יראה וספר קבלה, כי אנשים ינקו משער 50 של הבינה. משה רבנו יחיה באותו זמן, וחלק לכולם חוכמה והשגה במזומן. עם ישראל יקלטו בראייה אחת את הכל. עכשיו, החוכמה והשגה, כך קיבלתי מאבא לפני הרבה שנים, נקרא נובלות חוכמה. כמו עלים שנושרים מהעץ, זה המקסימום של ההשגות של עכשיו. אבל אז אנחנו נזכה לאכול את הפירות בעצמם, שזה למעלה, למעלה, למעלה מטעם בדעת, ולמעלה מהשגה של בינת אנוש. רק הוסיף רבי אברהם אזולאי בעל הנערות, סב סבו של החידה לפני 400 שנה, חוכמה לזכות להיות מאלו שיזכו לעמוד באותו מקום. לחזות בנעמות אדוני לבקר בהיכלו, לזכות, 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 לזכות. לכן החוכמה עכשיו לשרוד את התקופה הזאת, לעבור את הימים האלו ולזכות להגיע למדרגה הנפלאה הזאת. מי שזוכה לזה, אשרה ואשר חלקו. עכשיו, עוד יש ערך לחומר, עוד כמה ימים, לא יש שום ערך לחומר. חומר יהיה שווה כלום, כמו רפש, כמו גדולים. הם יבואו משיח, לא יש שום ערך לכלום. יהיה ערך רק לדבר אחד. קודשה בריחו, שכינתה בוהיית קדישתה. זהו, רק השם יתברך והתורה. כמובן קודשה ברוך הוא ראית בישראל חד. זה אפשר דבר אחד. לכן אשרים שהיום מנצל את הזמן. אשרים שהיום מתקדש. אשרים שהיום קובע את ליבו ומרצו ונשמתו בתורת השם. לכן לעתיד לבוא תהיה הרבה דעת בעולם כדברי הנביא. כי מלא הארץ זיעת אדוני כמים להם בחסים. כך אומר הנביא ישעיה. אין צריך, אך צריך לדעת, שכמו שבים, יש כמה וכמה עומקים, יש קרוב לחוף, ממרדודים, יותר פנימה, יותר עמוק, בלב הים, עמוק מאוד, כך לעתיד לבוא. אף על פי שתמלא הארץ דעה את אדוני, לא כולם יזכו לאותה הדעת בשווה. אני כוח לזכה כפי קדושתו, ובמיוחד כפי נקיות ותחת מחשבתו. כלומר, היום, בימי החושך והגלות, אנחנו מכינים את הכלים. העתיד לבוא, אנחנו נזכה שהקדוש ברוך הוא ימלא אותם בשפע האלוקי. במה תלוי השפע האלוקי שנקבל? או, זו שאלה חשובה. תלוי לפי טהרת הלב, טהרת הנפש, קדושת המחשבה. תמיד תזכרו אחי וידידיי את דברי בן ישחי הקדוש. מגיל 4 זכינו לשנן את זה. כדי לכם לשנן איתי את זה ביחד. ועל ידי קדושת המחשבה, יזכה האדם להשראת השכינה במוחו. לא מכניסים חמץ. לא מכניסים צלם בהיכל. צלם פסל בהיכל. מהספר חרדים.
ולעזר הזקר שמע שרבנו ארי, גם השלה הקדוש, גם כמה ספרים ראינו בזה. בשגרה פרטית אתמול, שלשום, עשיתי זה בבצור ירום, והגרת התשובה פרק הזה, נכנסתי בהערה את זה. אומר רבי לעזר הזקרי, שיהודי חושב מחשבות לא טובות, נקרא מחשבות אבן, דברים ריקנים, דברים של זימה, או לא צנועים, או לא טהורים, כמו מכניס צלם בהיכל. אסור ליהודי להגיע למקום הזה. כל כולו אומר כבוד, כל כולו קדושה וטהרה. חייב להיות תמיד תמיד למעלה, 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 למעלה. לכן כפי נקיות וטהרת המחשבה, זה זכות שתעמוד לאדם. זכות שתעמוד לאדם, אשריו, אשר חלקו, אשר יולדתו של מי שעומד על זה. איזה זכות, איזה זכות השתבח שמו. לכן צריך הרבה הרבה זהירות בקדושת המחשבה. זכות שתיכנס לראש בטעות מחשבה לא טובה. אפילו מחשבה שלילית זה לא טוב. תזכרו שיש לכל אדם את העולם הפנימי שלו. ולפי העולם הפנימי של האדם, כל הנהגה של כל העולם הכללי והחיצון. העולם הפנימי של האדם כאשר הוא נקי, טהור ומשוחרר, אז כל העולם מסביב משוחרר. כאשר העולם מפנים תפוס ומסובך ומתוסבך ומלא מחשבות ושטויות, כל החיים מתוסבכים ושטויות. זה עולם ומלואו. תזכרו, הכל מתחיל מבפנים. שמבפנים הכל טהור, הכל ירוץ, הכל טהור. שחס ושלום, מבפנים מסובך, הכל מסובך. הכל תלוי במוח שלנו. המוח של האדם חייב להיות נקי. רבי נחמן הקדוש, כמו כסף טהור. כסף טהור. זה נקרא בקבלה חיוורה ככספה. צריך להיות המוח שלנו נקי כמו כסף טהור. בלי שום החמצה, בלי שום פספוס. לכן צריך הרבה זהירות בקדושת המחשבה. אסור שתיכנס לראש בדעות מחשבה לא טובה. ראי זה קרה, תחשוב שחדר לך מחבל. ראיתם איך הוא מגדיר? מחשבה לא נקייה, מחבל. אוי אוי אוי, וידע שיש לו איזה בעיות. מחשבות לא טובות, יש לו טכנולוגיה לא טובה, והוא נמצא במקומות לא טובים. זה לא מחבל, זה גדוד של מחבלים. זה ג'יהאד, זה מסוכן. אשר אדם שהוא קדוש, אמר הקדוש ברוך הוא. תמיד תזכרו את זה. אמר הקדוש ברוך הוא, תכתבו לכם את זה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני קדוש, משרתי קדושים. אם אתה קדוש, אתה שלי. ואם אתה לא קדוש, אתה של בלעם וחבריו. או שלי, או של בלעם. אתה תחליט. קדוש, שלי. קדוש, קדוש, קדוש. אדוני צבאות. יכול כמוני, יכול כמוני. קדושתי למעלה מקדושתכם. אבל קדושתכם מאיפה? מהנשמה שנתתי בכם. ומהנשמה שנתתי בכם מאיפה? ממני. הרי זה אני בעצמי. הבנו? לכן צריך הרבה זהירות קדושת המחשבה. תראה איך כל כוחות הביטחון נדרכים כששומעים כזאת ידיעה שמחבל חדר. סוגרים כל הצמתים, כל האפשרויות, סוגרים כבישים, סוגרים ערים, מכניסים לפאניקה, כל המדינה. כולם בעיקו, אנשים נבדקים מכף רגל עד ראש. למה כל זה? לפעמים חס ושלום תוצאות המועד שעלולות להיות מצב כזה שחדר מחבל. הם עושים את כל מה שביכולתם, הקדוש ברוך הוא, השם יתברך שומר. למה? רק מחבל אחד, אה? לא, מה קרה לך? רק אחד יכול לעשות 900. אומר רבי מלובביץ', דבר מביא לרעיון. הוא אומר, שמע, בעולם הזה לא מחשיבים את המחשבה. מחשבה סתם שטויות. כך זה המעשה. אבל דע לך למעלה בעולמות העליונים, התיקון או הקלקול של המחשבה הוא גדול מהמעשה יותר פי אלף. כאילו להבדיל אחד גנב ואחד מחשבה של גניבה. פעם ראית שכל העיתונים מתקיפים מישהו שחשב לגנוב? ואחר זה כלום. כאן זה כלום. שם המחשבה לגנוב, היא עושה נזק פי אלף מגנבה בעצמה. לא שהגנבה היא לא נזק. אם הגנבה, נגיד,
נגיד, קלקלה 100 מטר, ועכשיו לגנוב קלקלה 10,000 מטר, לפי 100, וכן הלאה. הקלקול במחשבה הוא קשה פי כמה. מידך גם התיקון על ידי המחשבה, תיקון ארוך וגדול פי כמה. לכן מישהו רוצה באמת קדושה, תמיד ייזהר שלא לאף רגע פנוי. עדיף שתסבלו מעומס מטלות ועומס יתר למוח, מאשר דקה אחת פנויה. כי בדקה אחת פנויה יכול להכניס איזו מחשבה של זימה שזה תואבה, הוא מטריף הכל. תשמעו אחי, לא צריך את המקפית של נפט לתת טעם לוואי בכל הסיר. עבדת את השם כל היום, תמצת, נידת השינה, וחיטת הרגליך בתורה, בקדושה, בירת שמיים, וכו' וכו' וכו'. כל מה שעשית, ואחרי כל מה שעשית, לא זכית. סוף היום זה מחשבה של שטות. כמו כפית נפט. אף פעם לא מלכלכים את הסיר. חלילה איזה טעות, אותו שנייה תעצור בריקס, אותו רגע תעשה תשובה, וידוי חרטה, סיבת אחרת, קבלה לעתיד, ארבע שלב של הרמב״ם, תפריש את זה צדקה, ויאללה. כל הזמן להיות האדם נקי וטהור בכל עת.